כולנו נבראנו בצלם אלוקים. שאלו אותי מאיפה אני יודע? שאלו, נו. כתוב בתורה. מה זה צלם אלוקים? במה מתבטא הצלם אלוקים שבנו? אני יכול לעשות חידון כאן או שאני אענה לכם? מה זה צלם אלוקים? בצלם אלוקים עשה את מי? אותי. אותי. כולנו. מהות האדם באשר הוא אדם. איך אומר רבי עקיבא? חביב אדם שנברא בצלם. חביב. חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. זאת אומרת, כולנו נבראנו בצלם אלוקים, תכף נברר מה זה. אבל לא כל אחד מודע לזה שהוא נברא בצלם אלוקים.